רבותיי. בית דין גבוה לצדק בדעת קבע שבצהרון 5,000 סודנים יבואו לנו בחודש הקרוב. שתדעו, שתפנינו, שתבינו מה זה 5,000 מצהרון לפה. אם אני מביא להם 1,000 לרמת אביב ג' רק 1,000, הרי הם עבדים שלהם של בדעת. הם הכושים הם עבדים. טוב, אבל אצלנו הם עושים צרות. שם יש להם כסף לשלם. פה אין להם כסף גדול לשלם, רבותיי. הלילה אתם לא זזים מהצמתים. אתם לא זזים מהצמתים. זאת שעת רצון, רבותיי. זאת שעת התושבים האלה בעצמם מסכנים, צריכים את העזרה יותר בממשלה מאשר להביא להם עוד 2,000 מסתננים לכאן. אני לא נגד המסתננים, אבל צריכה הממשלה למצוא פתרון, לקחת אותם, והמדינה היא כל כך גדולה שרק דרום תל אביב זה המקום שלהם. המדינה היא גדולה, יש מדימונה, מאילת עד ראש פינה. אפשר לשים אותם במקומות, להסיע אותם לעבודה ולהחזיר אותם, לא לרכז אותם פה ולהביא אותם פה. וגם ככה רק לגרש אותם, עזוב אותו, אין מים, מודף, על פלנטה אחרת. גם החיים שלנו גם ככה הם קשים. אז תביא אותם לפה, 2,000 מסתננים, לתוך אותם האנשים האלה, זה גרוע מאוד. אז הוא בא לכאן, אותו גזען, חבר כנסת שהוא לא נבחר, ומחמם על מדינה יהודית. הוא לא מחמם, הוא לא מחמם. שטויות, מה, לא באמת. אנחנו לא גזענים, אנחנו בני אדם. אנחנו רוצים לחיות איכות חיים טובה, כמו כל המדינה. תלם אותי. אבל חמם את זה אדירה. אני לא אוהב. מה זה חמם? אני לא אוהב את זה בכלל, אני לא אוהב את עליה. הוא בא לאלימות, ואלימות לא מבין. עליה. שנה
השירות הצבאי שלי, רבי. עכשיו, אחת הבעיות שלי, את האמת, לצאת אפילו עם הנשק החוצה. הפחד שלי זה שאני אחטוף, נחטוף איזה מכה בגב, יגנבו לי את הנשק. אז אני לא יודע, אם אני משרת בשביל כזו מדינה, אז אני מצפה שיגנו עליי. איפה בדיוק אתה מרגיש שינוי? אתה יכול לפרט בדיוק איפה כן, איפה לא? ולמה? הסביבה הפרטית שלי, הבית שלי, אני מפחד. זה לא... אתה גר בשכונה, אתה גר באזור. כן, אני גר כאן כבר... את האמת, חזרתי כאן מהצפון. אז תמיד אמרנו שטויות, זה בטח סתם כזה. אבל כשאתה חי פה, אתה רואה מה קורה. אז כל מי שלא חי פה, אז הוא לא יודע מה קורה פה בכלל. אתה יכול להסביר בדיוק מה, אם הייתה איזשהו מקרה ספציפי או מקרים ספציפיים שעשו לך איזה סוויץ' או פתאום ירד הסימון שבדיוק אז קלטת שאתה מרגיש מאוים, חשת מאוים? טוב, אבל כל אחד יש את הסיפור האישי שלו. אתה יודע למה אני מתכוון? כי אמרת ששינית את דעתך, אז זה היה סוויץ'. האמת, אין לי סיפור אישי. אני ראיתי מה קורה פה. אני ראיתי פשוט מה קורה פה. הנה למשל כיפור. מה קורה פה? כיפור, הם עומדים בחוץ מהשנים, הם לא מתחשבים בנו. על האש. אין שבת קודם. הקטו, אתה לא רואה כאן ישראלים, אתה רואה רק אותה. והעובדה שהנוכחות... אני לא במילה אחת.